אנחנו נורך יום התורדים ואומרנו לו, יזגד אל משחד השמירה בו. אדנוי, אדנוי, אלך וחנן, אלך אפיים וחסד, באמת ניס וחסד, בעם אופים, ניס ואוב ופשר וחתו ונוקר. Yeah.
diese sich der Motze, der Sium von Jem Revi, von Parche Eker, was Biasar Seis und Biasar Is, darf man nicht suchen, Kere Mosim Bose, in Parche, in dem Chelik von der Zedre Eker, darf man in dem Chelik von Revi, bis Chamischi, dort ne Reisach wegen der Minie von Shevet Levi. Und Reisach wegen der Minie von Shevet Levi, wie der Pass, der Lamban passend in Druf. Nur Druf, ja, bringt er Lob, kam er Dini von Shevet Levi. Bringt er gleich er Lob, Lei, Shevet Levi, Bilwad. Er lekol Echad, wie Echad, Asher Nodwa, Libi. Also soll nicht um zu tun mit Havli, Hoelam. Und hat sich aufgegeben, Hawaii, Hunach, Lossi, Davke mit Limud, Atenu, Vikim, Amitzweiz, wo das hat mir gesehen, bepaschtus, in der Chaim von dem Baal, Hayimule, von dem Taten, was da in Ingen gewesen, hat da viele Wissen dick, und sie gewesen mit Fürsten, Bechol, Hamidino, Wisse der Jachas von der Memscholo, Bashonim, Hohem, zu Rabbonim. Und was ihm ist Magpid, der Rabbonim soll verkehrt sein, Mazhir sein, machen Achrosis, also halten mit der Memscholo und man darf folgen der Memscholo und man darf tun Kol Abkudisch oder Ewechulhu, hat er getan Punkt, wie sie er darf tun Arrov in Schonim Kitikunum. Und der Linie von Arov ist doch Jero Mishpatecho le Janke Vizikoso le Israel. Al derich, wie sie gewähnt, betech Ashwot im Atzmam, ist auch das gewähnt der Linie von Shevet Levi. Und das ist echt, wie verbunden echt mit Mann Malki Rabona, wie der Mond friert. Aber ich lade, wenn sie letztlich Azadik von Azadik ist Heid Elam. Und was sie gewöhnt, nicht Bishad Beire gewöhnt, in Mammwalke Labonne mit Pashtus, wie hat für die Kach. Aber Bishas hat gedacht, er riss Bakumin dort, soll sein Mel auf Pesach, ist er gegangen an Kegen der Meluche, aber damit ist er jeder Inischel Hefzit, Mafzit sein, der Meluche von der Jener Medine, Bashonim Hoheim. Ist er das gerechnet, er kommt er, hat das an Kegen, der Meimi, du Matzev Hamluche, Benile Zachachas, Dinei, und hat das getan, befall Hessi und mit dir gewähren, also er wird nicht losen. Er soll sein Nell, was er nicht mit dem ganzen Herrscher schlägt, legt seine Maschgichim Davka, und Davka seine Maschgichim, was einem nicht misspoll geworden, weil der Rediv ist, und haben durchgeführt sein Zivui, und Piyadu und Misupor, in Diver Hayomni von Diver Yemei Chayo, wo mir echt gerät in die Iswadu Schelifnisse. Und das ist echt auf der Mond, auf der Umkehr, sag zu der Pasche von Jemse, wo das ist von Revi bis Chamischi, und wo dort der Reisach wegen der Minie von Levi, und gleich mit Weil hat das Adha Jemase, wo das ist der Chmasim, zu dem Pirush Rambam, als Halochis, Besifli Halochis, Halochis, Alei Shevet Levi Bilvar, nur kol Echad Vechad, Asher Nodwa, Libei, und er sagt, Hawaii, Hu, Chelki, Ata, Chest, Kese, Vitemer, Geroli, wo du sie sich verbunden mit Messias Nefesh, wo du sie hatten sich gesehen, bei dem Baal, Ha-Yemule, bei dem Taten, hatten sie sich gesehen, die Messias Nefesh bepeilt. Also er gegangen an Kegen der Melucho, und was noch mehr, es steht sich in Sforim Agolus, in noch bekamen Unionen, noch nicht nur wieder eine Schmisser, noch starker von einer Schmisser, und wissen die Kassaine von Golus, hat er auch viele sein, die in Golus dort tätig, einzige werden kamen Unionen, auf Napozes Hayadus, und noch mehr, a viele Dibnei Neach, was haben sich zusammen gewendet mit Zad Chochmosei und Idiosei, Echid in Hawaii Soelam, haben sie bei ihm Echid gefragt, Eitzis,
והנגיע לענייניהם, אתם מזייכת גרץ ומפזייכת גפל. אז איזו נקיים זן דשבע מצווה דדהו, אפיפו זו זכנור גלוזן אותו דור גפיל בפל. וכמדובר כמה פעמים. ובפרט נח בהדרוס נודבר ליבי, אף צוזיים ושבט לוי, איזאת הדמות איזה זן ליני נפוצץ הטבע והידס, וכמוסקר ליל, ודוס אחין אי איכת, ועושה דייס ומפשטט ומדריקל, המייסה הוא איקל, אפיל תוסדורר בפייל, פנמסך מתפוצץ הידס, הטבע לימוד הטבע וקיים מצוויסר, ביזין הנפל פומסילס נפש, ודוס לגוון דליני פונשבית פלייבצח אין גנצן מייסה נפשי גוון, אבד העבדה אין מישכן ודנוח אין ביס המקדוש רישין, ודנוח אין ביס המקדוש שני, ונזה יחד אין תקופה רישן אין ביס המקדוש שלישי, צרדות דדס וסבוסית בווה, הדקייני ומזיין לוי, מונחת דדי אביבלדה כל עיון ונסתקנו ונבוסית בווה, עוד צריך הנור תכת סוזוגן, אז תיקון ותכת נסתקים ואין, תאינין הבחירי ונזכום כאל במעמודם ומצובם, עד העבד יסגוון דווקא לדי בחירי ויסגוון קדם אחרת, ודפר איקי כלי משבט לי ודפר וזום נגעת שייכת עם חית או עגל, ובלדה לא סיבו ותור נגלם כאי רשם וחית או עגל, ידך לחייר על פי זה פשטנדי, הבחירים דף זך צריק אומקר מבין עבדים, עבדס הווייה. אין ביס המקדוש השלישי, וסף על פי ושתצח בפרש, הביום עם כיסוי ואריזו, הביום עם ההם, לכן עם הלווים, ולזיין דקרן עם בנתים הלווים, וניץ שר שבטי ישראל, אפילו ניץ שבט לוי, ידך יש לעיים בזה, וצורכים בזה, ולסמך נצבות למסכונית, בפרט נוח הסנית נגיע איסטר, דבדה הלט מדך נוח הרגע, פעד ביאס משיח, ובפרט נוח פעד תקופה שנייה, פעד ביאס משיח, במילה גייצר חון דעבי דקדן ביאס משיח, דווקא על ידי כהנים בעבידוסם ועל ידי לווים בדוחונם, וישרול במעמודם, ונש דנוך וצוון דשאר לי, וזה שדב דנוך זה הציר לווים, עוד כן אם בלעד, נציסי כן איזה חום צריק, וחיל אם בין כאן עמוק אם להריך בזה. ובהי רוצן אז על דרך ודמון תפריאת, אז אין תשוק ידור גבין באופיס היעדוס באונרים דקפון תקיילו שלי, אונרים דקפון אידן, אנושים ונושים ונטף, ועד כדי מסיר הסנפש וכמדובר כמה פעמים, בשעשר ואת זן, פונדמות ואת גפינצח, וזה מנוס סטייס עוד דם טוג ונדי אלה וסהן ואין עוד דם טוג. נמצב זיך ידר, השליחוס ברוכי ובמסיר ובעל דרך זה ומאין מסיר הסנפש שלי. אף נפי זין תירה ויד, אז ביזין הנפן פייל זין בעידן, הידר אין אנושים נושים וטף, זון זין אין הדוגמא פון נוד וליבי, ודוסי זכיחי דטף ושבט לוי, איזו בזה ערכי ואין דזל בריני בנגיעי צושייכי צושבט לוי, בשרט נוח ומגפין צריך אין חומש, אז מודמתיו גצלת ניץ פון עשרים שון, אפילו ניץ פון ידגימל שון, נורר גצל גלח ויוצא מכלל נפל, ואותו שן גוון הרמונוי, אין דם איניה פון שבט לוי, ודוס ורדה נוח הלימוד בנגי עצו חינוך, וזה העיד דף מחנך זין זין לקינדר, פון קינד ועשו ונזן נורגור תו, נוח קטנים שבקטנים, דף הזה נתקוקן דקציה וזקי, נציה וזלוי, ציה גהרצו אינף ונדשש שוותים, עוד הגיר אשר בקיר בכו,
Wie bald als er die Hotte Achilleke bekam, wie mal Mamosch und mal das Wunde Nike, ist er echt mäßig neppisch von seinen Kindern. Aber die Kinder, die nimmt sich mit Siras neppisch für Lei, aber die Kinder sollen wissen, als er Hotte wenn sagt, und sie ist nicht, was bei ihm um ist, aber bei Weisen nach lebendigem Beispiel von der eigenen Herrn Hoge. Als er viele Sachen und seinen Geräten sagt, zu den Bienen bis am Migdus verschließe. Wenn er mit Geräten sagt, durch Unionen von Zdokke und Kajetzebose, gedeiht zu mir Meier sein, den Bienen Migdus schadne, kennen nur Jodecho, und ich schaue mir bei Weißer Lebedeck im Beispiel Bämische Lebedeckheit, ich dworre ihm Ajetzim in Arlev, nicht Nossin Arlev, ופעל עם פעולוסם, הלך אז כמה וכמה, אז זה יש פעולת אנדרי יידישי קינדר. אז זה זול פונזן, פונזן לבדיקם בשפיל, ואז זה היידישר קינד, אף זה חפין, כבר פון קינד ואיסוף, מישיוצים, מכלל פולים, וגבורן אלט על כל פונים שלישים יהם, ובידדיניס, המדב גונתון כשלישים יהיה מהזאב סיגר גיבורן גיבורן לטס חדושים, אז זה יהותר גיבורן גיבורן, מיתה שיירס וציפרניים שלי, זה אני בשלימוס, איזה גלך יוצא מחסק הסניפל, עובר גלך הבן קיומו. ודוסף איכר דרכים, פוידע רידיש קין ביומנו אלו במיוחד, ודוסד על דרדיר, ועשית בקורי ממש מקבל זין פני משיח צדקנו, ומשה וערי נימון, ולווים בדוחונם, צודמם מתקרנים בעבידוסם, צודמם מתיסור במעמודם, ומגריסך דרצו, הבפלט נוח הידע פונייך, ואת נמן הזה יחיך פונדים מבוגורים שבכאן, השליחוס הבזדוקו, וזדוקו ממהרס, וביאס דגיולו, ביאס משיח צדקנו, עד כדי כך, עד הסכונת מתמהילס, עד מהילו יורס דבורי, ולאיקו מפילו כהרף פיים, ונתקף ומיד, זוק מנהיני זה בו, עוד קום דגול האמיתיס והשלימו, על ידי דוד מלך ישראל, וסקום גלך דרנשי והר נימון, und wir werden gleich im Ananen Schmeier, Teke von mir Jad, bin Arenu, bis Geneinu, Bebaneinu, bin Niseinu, weil er die Asoke, was mit Mechad, machen jeden Parashnir, von die, was gefühne sich da, wie hier Rotsma, man soll das sehen, die alle, was Herren sollen, das sehe ich, das sehe ich dann, jeder, der mit dem Käme, hu, mäßig sein, als Niseinu, Zdoke, Horigilo, noch mehr, und der Rieke Zena soll der Zweite Zalecha seitzon. Weid, wo er Iker am Hortes gleich teke von Miyadi, Manane Schmaie, war Zena Gdesh, und Birosholai Mir HaKedish, und Behar HaKedish, bin nicht der Schadne, kennen nur Jodecho, wie es in Kedish HaKadosh. Amen. הטעמים שכן להגיד יחי עדיננו עם כל השטורים שאנחנו אומרים. והטעמים שלא להגיד יחי עדיננו
זה בגלל שיש שיחה מהרבי שצריך להיות ערס דטיו בכלים דתיקון, שצריך להיות באופן המתקבל. והדבר השני, שזה גורם חילול השם ומרחק יהודים מיהדות. קודם כל, הנקודה הזאת להגיד שזה גורם חילול השם ולרחק יהודים מיהדות, זה החלטה. מי החליט את זה? מי אמר את זה? מאיפה יש ראיות על זה? על זה יש ויכוח גדול. על זה, על עצם העניין הזה, זה אחד מהדברים העומדים בוויכוח. הטוענים שיחי עדיננו והעניין של משיח זה לא רחק ולא מרחק אף יהודי. ובמילא באמת היה אז דיון שישבנו, קיבצנו רבנים מכל הרבנים בפועל שיש להם קהילות, ושאלו את השאלה, איך אתם מסתכלים בזה? האם זה גורם בשכונה שלכם, במקום שלכם, חילול השם או לא? אז כולם אמרו שאדרב, להגיד, כמו שרצו להגיד, שטעינו וכולו, חז ושולם, זה יגרום יותר חילול השם, ואדרב, זה דבר שכן מתקבל להסביר את זה, שיחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לא ילמבואת. לפעיל היה השאלה האם באופן המתקבל במדיה, בעיתונות, אז הם אמרו שזה לא יכול להיות שני הדברים האלה. אז בגלל שלא יכול להיות שני הדברים האלה, אז בהלכה, עברת השאלה, יש שאלה איזה הוראה נדחית בגלל איזה הוראה. יש לך שלוש הוראות שצריכים להגיד יחי. ויש לך הוראה אחת שלפי דברי כמה אנשים, שזה אומר שלא צריכים להגיד יחי. ובמילא, איזה הוראה דוחה איזה הוראה? אז אם יש אנשים אחרים שאומרים שהם כן יכולים להסביר שלא יהיה סתירה בין ההוראות, אז בטח ההלכה ברורה ופוסקת שאומרים שצריכים לשמוע לאותם אנשים שאומרים שאין סתירה בין ההוראות, שהם יכולים להסביר את זה באופן המסקבל. אז יכול להיות שלא צריכים מי שכן מייצג, אומר טוען שמייצג חב"ד, שהוא לא ייצג את זה, לא ידבר על זה וייתן את זה למישהו אחר שיכול להסביר את זה שכן יהיה באופן המסקבל. בתקופה האחרונה, בהי טייבס, הציעו כסב יד מהרבי. הכסב יד הזה זה מאוד יקר, מאוד מעניין. שהרבי מתחיל לדבר מה זה רבי. ונגיע אז לבעיה של הספורים, למשפט של הספורים. הרבי הקודם כתב מכתב לוושינגטון, בזמן שהספרים היה ברוסיה, בפולניה, וביקשו עזרה מוושינגטון להוציא את הספרים משם ולהביא את זה לחוץ לארצות הברית. אז הרבי כתב שהספרים זה הספרייה של אגודת חסידי חב"ד. והוא הסביר שכן, הרבי כתב את זה, אבל הוא כתב את זה מן הסוף ולחוץ, בכדי להשפיע על וושינגטון שיעבירו את הספרים. אז אם יגידו שזה עניין פרטי של איש פרטי, אז וושינגטון יגיד, מה זה נגע להם להשתדל להוציא את הספרים? אבל אם יגידו שזה עניין כללי של אגודת חסידי חב"ד, שיש גם ברנץ', שיש גם סניף בארצות הברית, אז זה כבר עניין של האגודה שלה, אז יש מקום שוושינגטון יעשו פעולה. ככה הסבירו את זה, דבר שעל פי שכל זה ככה מתקבל. אז על זה הרבי ענה והסביר מה זה רבי, ואמר כי בכל אדמורי חב"ד, אז היסוד הראשון זה ביטול היש, מסחיל מעצמי באמיתיס. היסי אדמור, הרי זה שליחוס נפשיס ואיקריס, לנעלום ולעדדום בתיר ומיצס בכלל, מתחיל באמונת השם בשמירת השולחן ערוך, ולרסם דוג מחיה בזה עד כדי מסירת נפש בפעל. ועכשיו המילים האלה, זה העיקר המילים בנגיע לענייננו. ופשיטה לשלול כל פעולה שיוכלו לתעס לפרשום להיפך. הרבי אומר שלא יכול להיות שרבי יעשה פעולה שעל ידי הפעולה הזאת יפרשו להיפך. ובמילא עד עכשיו היה דיון מי הבין טוב את הרבי. אבל עכשיו שהרבי אומר לא יכול להיות מציאות כזה שמפעולה של הרבי יצא טעות.
זה דבר חדש, זה דבר מאוד חזק, ובמילא, אז מי שאומר, מהעניין הזה שהרבי עידד, ומעודד, ובנגל לחי עד עינינו, יכול לצאת מזה תוצאות לא טובות, רחמנא ליצלן, תוצאות שיהיה מזה חילול השם, זה נגד מה שהרבי כותב. והרבי כותב את זה באופן יותר זהר שטרק, והכוסל כדאי תחול לכוסל אברק לפונים, היינו טיפשוס, ואימר כן, זהו חילול השם הכי גדול, ועד כדי כך, הרבי אומר, שאימר כן במזיד, צורך לי יש ברמך רחמנא ליצלן. מילים כאלה, שמי שאומר שמפעולה שהרבי עושה יכול לצאת מזה תוצאות לא טובות, תוצאות של חילול השם, שיש כאלו חסידים שלא מבינים כל כך כמו החכמים הגדולים, ויוצא מזה חילול השם, אז מי שאומר את זה חייב להיות ברמך. רמך זה אויסיוס חרם, הרבי לא רוצה לכתוב אפילו המילים האלה חרם, אבל מי שאומר את זה במזיד חייב להיות ברמך רחמנא ליצלן. המילים האלה הם מילים ושטורם טוב דבלט, וזה דבר, עד עכשיו חשבנו, אנחנו אומרים ככה, הם אומרים ככה, וזה, מה זה נגע? המילים האלה הם רב סימיגר, הם שטורם טוב דיוולט. מזה יצא לנו שלב חדש בכל העניין של, העניין של יחי עד עינינו, שבאמת אנחנו צריכים לרחם על האנשים האלה שטועים בנפשיהם ואומרים מילים כאלה, שהרבי אומר עליהם שרחמנא, אם אומרים את זה במזיד, צריך להיות רחמנא ברמך רחמנא ליצלן. וצריכים להסביר להם שלא יכול להיות מרבי מציאות שיצא מזה חילול השם. ומי שאומר כן, ויסטרניש לא יודע מה זה רבי. רבי לא שייך להיות דבר כזה. יש גם אפילו אחד מהספרים מביא, אם רואים צדיק בחלום, סימן שזה מוכרח להיות אמס. למה? כי הקליפס אין להם שליטה. פה, הפיניגל זה גם מובן, אחרי נשטרנגן, מה בהמתם של צדיק מן הקודש ברוך הוא מביא את הכל על ידיהם? לדבר שרבי עשה פעולה, ורבי עשה את זה בכוונה, והיה גם ביוד שבט הגודל, בקיצור, ביוד שבט הגודל, שהיה מישהו שאמר לרב, ביקש מהרבי שלא יצא, שזה יעשה חילול השם, והרבי לא שמע אליו. פתאום להגיד שמה שהרבי עשה גרם, שיש חסידים טיפשים, איך שהם רוצים להגיד את זה, אבל לפעמים מי ורצס גשטופ, מי דחף את כל העסק הזה? זה הרבי. אז מהרבי שיצא חילול השם, אז מי שאומר את זה רחמנא ליצלן לא יודע בכלל מה שלהגיד. אבל זהו מצד אחד. מצד השני אנחנו צריכים לרחם עליהם שהם יחזרו מהטעות הזה להגיד, כמו שהרבי כתב שם, שהרבי נתן את ההוראה, הרי סונה מדיברת שיכול להיות טעות מהרבי. דוסיס בדגי האיסופת בזמן האחרון מהגילויים של הזמן האחרון. זה זולתק הזין, שהשם יעזור שיהיה יחי עדיננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח לאילום ועד.
יפתח ולא יפחות, כי עוד מזמנת יועד אלוהי והנה נישהו עכשיו. ברוך אתה אדוני המבריא, ובין קודש לכל. זה פסמוס החזק. סנדפן בהם שם הפסמוס הח, ופונקט מגרק פויר נסידר, אז מודלג דר, שמגיין דקח סדיקים ולשמח את שושר מספנך, ומה, את מלך החסדיקים, אני דקדב מה, כמו שלהם החדר. אני שנשתים עם פסמוס החתפילה, את שבאה, זה העניין הידר ללבן דרמיד, ומרבד המייבר שמדלזר עם ושנלר, Wart heb erop. En daar heb ik al daar een glijf gezond. En dat is wel een die vergalig. In Salve, de ganze zaken, daar geeft men bij Iker, uiter, ik maar reger. En daar moet men toch aan het Pyrrhus-Amidus. Maar steeds in Frans van Arem. Men tracht zich een terrein, wat er komt voor. Men, het ging in de eerste maal, wat men gezegd, heb ik maar even een golui, ik ben zo'n kasteel. Das ist eine moderne Sache, man tracht sich schon drauf. Man hat die Rebbe gesessen und das ist Verzehr in der Hand. Das ist Verzehr in der Hand der Rebbe gesessen. Und da Ehrle muss geschrieben, dass er die Achröse. Und der Rebbe hat ihm nicht gesagt, man gewinnt der Erwachsen mit, gewachsen geblieben. Bei uns, das ist Verzehr in der Hand, ich weiß, man meint, dass es die Größe weiter. Aber man kann das doch vorstellen. Wat zegt bij hem, hij houdt het zich verteren in hem. En dan komen ze toch aan het einde van de gras. Bij hem houdt het zich verteren, dat is gore aan hem te weg. Maar al daar is het bij samen is. Ik zou zeggen, samen is het, ja maar schwoem dat zich verteren. Schwoem dat zich verteren. Bij hem houdt het zich verteren in hem. En dat is niet dat die waar het toch gaat. Het is een makabel dat hij me zegt. Halt dich, als ich verstehe. Ich glaube, gar erst. Und eben, ich kann doch nicht wissen, was ich da, aber eben mit Wart, und eben das ist der Ingen, was mit Wart auf uns, am Mirl und der Charein war es von dem Ingen, am Mirl und der Kiewisch frei, meinst du, dass der Kiewisch frei ist?
או שאין טיפון הרט. באנדר הבוחרים מפרנים, ולמה אין הסכמים, מוזינגים דווקא דמלינגים, אז זה יצוין, זה כתק בי. מנם תפסונת, כאילו, ודאי שפרגלת הניגן, גלת עזרה בקומטורי, זה אפמר את החיים הפרילך הניג. לא, איבר זה דווקא דמלינגים, בסגת הסוויטלינגים, בסגת הדריטלינגים, אבל מזינג את הפרק. ונדרנינגים שגברים דרסים, מזינג את הסלטוק, אסלאוקים, אז זה כבר זה יצוויטלינגים. ידעתי פעמים זה את הטועף, זה יהיה רמר אשר טועף. שדאי לדעת את הפרעים וסמוזיל הפזינגים בו, דווקא דרימים. מוזיל הפסמחם פריילר בו, בסדר. מי יודע, זה זה זה. אבל בפרט לאחר, במגוון, דם שמחסר, זה בזה שאתה את הספר תראי מה. הוא נהב תום לקבל את הדם מיניה. הוא מברתם דמי למפון, אמרו לחמר הרעים ורשם את דם מיניה. דף איז קבקל לייס מן צייט, אין מי כן, מר הרעים, אז הבאז דף איזה חרעים ורשם את דם מיניה. תמצוות את זה צבא. דף נחזיס את השאר לסתדרך. ותמידים גנקרן זה ולמיגן דם מיניה. ורשם אין תמנה בר דם מיניה, דף נעודה שכם שפרגס. ורשם אין תותו דם מיניה. דרמינגן זה טייפיז, מר פרבין לזך, נח מר פרבין לזך, נח מר פרבין לזך, אם ועד פרבין לזך, אם דרמינגן. אם דרמינגן, זה לי נחים את זה, אני אומר לך משך לנבד. איזה פרבין לזך, אם דרמינגן, לבד את טייפ דרסון, איזה וטריסק לכם בעוד. זה לי, וטריסק לכם. דרך זה חרעי שתו לך, אם דרמינגן, מה עשב לבן דרמינגן, זה איזה לבן דרמינגן. דיסן, הבאות קומת הספור, ושאין עוד נמיצר, הריימשטל לכם אדם יפר כמאסר. וזה בשם איסטר, הריימשטל לכם אדם ימאסר, איסטר. מר לרמם, מר דאבם, מר תנפת שמיימס, מר נעל יענים, ונעל זינג דורג דרנג, ומדר נקודה, אז דף, אז עוד בל ותקזיים, גולה לאין קייל, אז על אדם ויסם, ורדסיר, ומברדסיר, ונעל אדם ויהיה זה כפול, כעת הפלטה מוחסת בקיום השם. עוד נדמה.